הסרטון הבא שלנו נקרא אנטריקוט מולקחטה. למה מולקחטה? מולקחטה זה בעצם הכלי אבן הזה שהמקסיקנים עושים איתו הכל, מלהשתמש בו כמו עלי ומכתש ועד הגשה של אוכל, מניחים עליו את פרוסות הבקר כמו שאנחנו נעשה. כמו שאמרתי, נשתמש באנטריקוט, במנה גם תהיה סלסת עגבניות, ככה מטובלת טוב, ופריחולס. מי שלא ראה בחיים שלו פריחולס יכול טיפה להיבהל, כי זה נראה כמו פייסט שחור, סוג קצת דומה לפוג'ואדה הברזילאית, רק תכונה לגמרי. אפשר להשתמש בבייקון, מי שלא שומר כשרות, אפשר לוותר לגמרי על בשר, מי שרוצה צמחוני. אני משתמש בחזה אווז מאושן. מה שחשוב, שאם עושים את זה באמת כמוני בגריל, את השווית לבשל מראש. אפילו יום קודם לבשל, לשמור בקופסה ולצאת עם זה לפיקניק. ככה חזה אווז, גס. מניחים בתוך הסיר על האש, מעט שמן. שווית, כמו שאמרתי לכם, בישלתי מראש. יש לי אותה כבר פה, רכה. שווית שחורה. נקצוץ בצל אחד, לא את כולו אפילו. זה ממש, שוב, כמו הרבה מתכונים שאני נותן פה בתוכנית, מנה שהיא יכולה להיות גם אישית, גם משפחתית. הבשר שלנו. אני משתמש באנטריקוט, בלי העצם, בלי המכסה, אני כבר מבקש אותו נקי מהקצב. זה נתח שהוא גם מספיק שומני בשביל המנה הזאת, הוא גם טוב ברמת הטעמים למנה. זאת אומרת, זה הסטייקים שאולי הסטייק אהוב בישראל, אני חושב. אני פורס נתחים דווקא לא אוהבים, כמו שאנחנו אוהבים במסעדה בדרך כלל, כדי להגיע איתם לדרגות צליעה טובות, אלא נתחים טיפה יותר דקים. זה סטייק שנתח בכלל, שמאוד מאוד אוהב על האש, מתחבר עם המנגל, עם טכניקת הבישול הזאת מדהים. כדי להגיע לפרוסות מאוד מאוד דקות, אני משתמש בסכין מקצועית, חדה ונוחה. זהו, זה יספיק לנו לארוחה. בואו נכין את הסלסה שלנו בזמן הזה. עגבניות. הסלסה הזאת שאני מכין נקראת בספרדית פיקו דה גאיו. פה של תרנגולת. ניסיתי לשאול למה קוראים לזה ככה. לא כל כך הבנתי. משהו שקשור לחריפות הבנתי, אבל לא ברור כל כך, זה משחק מילים כנראה. פלפל חריף. נחתוך קוביות הפעם. בתוך הסיר שלנו אני מוסיף את השווית. עכשיו, אפשר להוסיף לעגבניות. אני אוהב לקחת עגבניות, לטחון אותן, ממש במעבד מזון, ולהוסיף רק את העגבניות הטחונות. עוד טעמים באמנה, עוד טעמים בפריחולס שלנו. בואו ניתן לזה עוד כמה שניות להיות על אש, נניח את הנתחים. האנטריקוטים עוברים צליעה מהירה מאוד, אין צורך להשאיר אותם הרבה זמן על הגריל, אנחנו רוצים אותם טיפה חיים בפנים. אני מטבל את הסלט עכשיו, את הסלסה שלנו. תבלינים טריים, בלי מונוסודיום גלוטמט, בלי חומרים משמרים, כמה שיותר פרש. פלפל שחור, אפשר לערבב. זה באמת אולי הסלט האהוב עליי. נורא נורא טעים. זה פריחולס שהכנתי מראש. אפשר ממש לראות. ממרח, חום, מהמם. פשוט טחון. דווקא במקרה הזה ספציפית, בא לי להשתמש בגרסה הזאת.
שם פה בתחתית. אחד ביס בשבילי. על זה נניח מעט מהסלסה. תאמינו לי, כבר יש לכם פה ארוחה מדהימה. לא סתם המקסיקנים אוכלים טוב. ניקח את הבשר שלנו. זה היופי באנטריקוט. נחתך בקלות, טעים כל כך. מניחים פה. ופה. על הכל מלמעלה. שמן זית, בנדיבות, אל תתביישו. קצת כוסברה שאני גוזר עם הידיים, ממש קורע עם היד, ובצל ירוק. חתיכות גסות, האוכל ייראה טוב. מי שאוהב פלפל שחור, זה הזמן. ויש לכם מולקחטה, אנטריקוט עם סלסה של עגבניות, פלפל חריף, בצל ופריחולס. הופה, אני לא יודע מה איתכם. פינס עוד כמה דקות מגיע. יש לנו עוד המון עבודה. אני הולך לאכול צהריים. כבר ניפגש.